שלום כאן דני בן יצחק, אנחנו היום מטפלים במבחן מפמ"ר במתמטיקה כיתה ט' רמה א' טור א', המבחן הזה נערך ב-2018 תשע"ח ובהצלחה לכולנו. אז קודם כל מדובר בכיתה ט', כל אחד שיכתוב את הכיתה שלו, כל אחד שיכתוב את השם שלו, אני דני בן יצחק כאמור. פרק א', פונקציות 30 אחוז, אחת. במערכת הצירים המסרוטטים, הגרפיים של הפונקציות, f של x השווה למינוס x בריבוע ועוד 2 x ועוד 3, ו-g' של x ששווה לשני x מינוס 1. עכשיו, מאוד חשוב לזהות קודם כל ש-g' של x הוא קו ישר, משוואת קו ישר, וזה יהיה הישר שלנו, אני מדגיש לכם אותו, ואני מסמן, והפרבולה היא... פרבולה הפוכה אם אתם שמים לב בגלל המינוס לפני ה-x בריבוע. סעיף א' אומרים לנו מצאו את שיעורי הנקודות a ו-B, אז קודם כל אני מזהה ש-a ו-b הכוונה לנקודות החיתוך עם ציר ה-x אז בואו נכתוב למציאת נקודות החיתוך עם ציר ה-x אציב y שווה 0 בפונקציה f של x. אוקיי? Okay? מאוד חשוב לשים לב, אלה נקודות החיתוך של הפרבולה עם ציר ה x. אז 0 שווה למינוס x בריבוע ועוד 2x ועוד 3, ואני מזכיר למי שלא זוכר, ש-f של x זה בעצם כמו ה-y שלנו. עכשיו מה שאני אוהב לעשות כאן, אני מזהה שיש לי כאן טרינום ששווה ל-0, אבל המקדם הוא מינוס 1. אז אני יכול לכפול במינוס 1, ולקבל ש-0 שווה ל-x בריבוע מינוס 2 x מינוס שלוש. כאן מי שיודע לפרק טרינום שהמקדם שלו הוא a שווה אחת במהירות, אז עדיף שהוא יפרק. הפירוק כאן הוא כזה, אני שם לב ש-3 הוא מספר ראשוני ואם יש לי מינוס 3, אז אני צריך לפרק כך. x כפול x נותן לי את ה-x בריבוע, 3 ראשוני כאמור, אז זה יהיה 1 ו-3, ואני צריך לזהות מה יהיו הסימנים. אז אני שם לב ש-3 כפול פלוס 1 זה מינוס 3, ומינוס 3 ועוד 1 נותן לי מינוס 2. זה הפירוק ואני בודק. פלוס 1 כפול מינוס 3 זה מינוס 3. פלוס 1 ועוד מינוס 3 זה מינוס 2, אז זה הפירוק. כשיש לי מכפלה ששווה ל-0, אני יודע שאחד הביטויים צריך להתאפס ולכן אני מוציא מכאן חצים וכותב שאפשרות אחת זה ש-x יהיה שווה למינוס 1 ואפשרות שנייה זה ש-x יהיה שווה ל-3. ואז אני מתאים. אני שם לב ששיעור ה-x של A צריך להיות שלילי אז זה ה-x של A ושיעור ה-B הוא יהיה x של B שווה 3. אז כאן אני אומר שהנקודה A היא מינוס 1 פסיק 0 והנקודה B היא 3 פסיק 0. ונדגיש זאת. קחו כמה שניות, ודאו שהבנתם את סעיף א', ונתקדם לסעיף הבא. אז בסעיף ב' אומרים לי, כתבו את שיעורי הקודקוד של הפרבולה. הכוונה לנקודה שלא מסומנת כאן, וזה הקודקוד. אנחנו רואים שיש לנו כאן מקסימום כלשהו. אז מה שאני יודע זה שיעורי ה-X של הקודקוד, נתון על ידי נוסחה שהיא מינוס B חלקי שני A. תשימו לב, כאן היה לנו בעצם את הטרינום, F של X שווה לטרינום הזה. אז מינוס b זה יהיה בעצם מינוס 2, חלקי 2a זה יהיה 2 כפול המינוס 1 הזה. ואז אני מקבל מינוס 2 חלקי מינוס 2 שזה כמובן 1. אחר כך כדי למצוא את ה-y של הקודקוד, אני פשוט מציב את ה-1 האח... הזה בפונקציה, אז f של 1. זה יהיה מינוס 1 בריבוע, ועוד 2 כפול 1 ועוד 3. אז מינוס 1 ועוד 2 זה 1 ועוד 3 זה 4. אז אני יודע שהקודקוד שלי הוא בנקודה 1 פסיק 4, ואני תמיד מתבונן ומסתכל האם זה הגיוני, אני אומר כן, זה נראה הגיוני. נדגיש את הפתרון, קחו כמה שניות ודעו שהבנתם את הסעיף ונתקדם הלאה. סעיף ג' כתבו את התחום בו f של x גדול מ-0. אז f של x זה כאמור הפונקציה שמיוצגת על ידי גרף הפרבולה ההפוכה. ואנחנו שמים לב שהתחום שבו היא חיובית, ונדגיש זאת בירוק, היא מהנקודה זו ללא הנקודה, כל הערכים פה ה-y שלהם הוא חיובי, כולל המקסימום אם אתם שמים לב. ואז אנחנו בעצם אומרים, רגע, מצאנו כבר את A ו-B, זה מ-1, כאן זה היה מינוס 1, ל-3. אז כל הערכים של X בין מינוס 1 ל-3, לא משנה איזה ערך אני אבחר, אני אקבל Y שהוא חיובי. אז בין מינוס 1 ל-3 זה התשובה. על פי הגרף ונקודות החיתוך עם ציר ה-X, אני יודע שזה יהיה מינוס 1 קטן מ-x קטן מ-3. ודאו שהסעיף הזה ברור לכם, ונתקדם הלאה. סעיף ד' מצאו את שיעורי הנקודות c, d ו-e. אז קודם כל אני שם לב ש-c ו-d הן נקודות החיתוך של הישר והפרבולה. פה c, פה d, ו-e היא נקודת החיתוך של הישר עם ציר ה-x. זו הנקודה הזו. מבחינה טכנית יותר קל למצוא קודם כל את e, אנחנו יודעים שה-y של e הוא למעשה 0, ונציב זאת במשוואת הישר. אז בואו נכתוב. y של e שווה 0, מכיוון שמדובר בנקודת החיתוך של g של x עם ציר ה-x. אוקיי? Okay? אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו נרשום 0 שווה ל... נלך לפונקציה שלנו, יש לנו 2x מינוס 1. ונפתור את המשוואה הזאת. אז נעביר את אחת לאגף שמאל, נקבל אחת שווה לשני x נחלק במקדם של x שהוא 2, ונקבל ש-x שווה לחצי. מכאן אנחנו יודעים שהנקודה e היא חצי פסיק 0. אז את e מצאנו די בקלות. עכשיו נמשיך ונכתוב ש-d ו-c הנקודות, c ו-d הן נקודות החיתוך של הפונקציות. ולכן נשווה את הפונקציות. אז יש לנו 2x מינוס 1 שווה למינוס x בריבוע ועוד 2x ועוד 3. נעביר הכל לאגף שמאל ולפי סדר, קודם כל נתחיל ממינוס x בריבוע, הוא עובר זה נהיה x בריבוע, 2x ו2x אני רואה שמתבטל. מינוס 1 מינוס 3 זה מינוס 4 שווה ל-0. כאן יש שתי אפשרויות, או שאנחנו נעביר את 4 ואז נוציא פלוס מינוס שורש, או נפרק ל-x מינוס 2 כפול x ועוד 2 שווה ל-0 וכל אחד יכול לבחור בדרך שהוא רוצה, אני אראה לכם את שתי השיטות. או לפרק כך, בעזרת הנוסחה להפרשי ריבועים, ואז ש-x שווה 2 ו-x שווה ל-2, זה דרך א', ודרך ב' זה כאן היינו בעצם מגיעים למצב שאת x בריבוע אנחנו נעביר זה יהיה x בריבוע ואת מינוס 1 נעביר לאגף ימין נקבל x בריבוע שווה ל-4, ואז אנחנו נוציא פלוס או מינוס שורש. מאגף ימין יוצא לנו ש-x שווה לפלוס או מינוס שתיים ואז כמובן נתאים. אנחנו רואים ש-c, ה-x שלו מתאים לשלילי זה ה-x של c ו-d צריך להיות החיובי, אז זה x של d. מאוד חשוב, אחרי שמצאנו את אה, שיעורי ה-x, אנחנו צריכים להציב באחת הפונקציות ולמצוא מה שיעור ה-y. לדעתי כדאי להציב ב-g, ופשוט נחשב g של מינוס 2 שווה ל-2 כפול מינוס 2 פחות 1, זה יוצא מינוס 4 פחות 1 שזה מינוס 5, ואז אני יודע שהנקודה c היא מינוס 2 פסיק מינוס 5. נציב עכשיו את 2, g של 2 שווה ל-2 כפול 2 פחות 1, וזה יוצא שלוש, אז הנקודה d היא שתיים פסיק שלוש. ונדגיש גם את אלו, קחו כמה שניות ודאו שהסעיף הזה מובן, ונתקדם הלאה. סעיף ה, כתבו את התחום בו f של x גדולה מ-g של x, זה אומר מתי הפרבולה מעל הישר. מצאנו את נקודות החיתוך, מה שמעניין אותנו זה כמובן ערכי ה-x, ואנחנו אומרים שכאן יש לנו את c זה מינוס 2 פסיק מינוס 5, וכאן d יצא לנו 2 פסיק 3, והפרבולה היא בתחום הזה מהנקודה c והלאה. כל אלה, אם תשימו לב, זה אזור שבעצם הפרבולה היא מעל הישר. אז פשוט נכתוב לפי הסקיצה, ונקודות החיתוך, C ו-D, אנחנו יודעים שהערכים הללו הם x בין מינוס 2 ל-2. זה אומר כל x שאתם תבחרו בין מינוס 2 ל-2, ה-y של הפרבולה יהיה גבוה מה-y של הישר. סעיף הבא. ו, חברו בקו את הנקודה D עם הנקודה B וחשבו את שטח המשולש E,B,D. אוקיי, אז הנה D והנה B, ושימו לב שמה שאני סימנתי קודם בירוק זה לא קו ישר, זה עקומה על הפרבולה. אז עכשיו מתחתי קו ישר ואני צריך לחשב את שטח המשולש E,B,D, השטח של המשולש הזה, אוקיי? אז מה שאני יודע זה שכדי לחשב שטח של משולש, אני צריך לבחור צלע, להוריד גובה לצלע הזו ולחשב את המכפלה שלה עם חלקי שתיים. אז אני אומר שטח משולש E,B,D, ניקח את B,E כמובן, כפול הגובה ל-B,E, אם תשימו לב, אנחנו לוקחים את הקודקוד D, מורידים ענך לציר ה-X, בעצם הגובה הזה זה ה-Y של D, זה האורך הזה, אז אני כותב כפול ה-Y של D חלקי 2. מה האורך של BE? קודם כל את E מצאנו קודם. אם אתם זוכרים, כאן בסעיף ד' מצאנו ש-E זה חצי פסיק 0, אז נוסיף את זה לכאן, לשרטוט הזה. ו-b אנחנו גם יודעים, זה היה 3, אז המרחק b e מ-3 לחצי זה בעצם 3 פחות חצי, זה המרחק הזה, ה-x הגדול פחות ה-x הקטן, כפול הגובה, שהוא בעצם ה-y של d וזה 3, ואז חלקי 2. אז אני מקבל פה בעצם 2.5 כפול 3 חלקי 2. זה יוצא 7.5 חלקי 2 שווה ל-3.75 בעצם. קחו כמה שניות ודעו שבאמת סעיף ו' ברור לכם. סעיף ז', תנו דוגמה לשיעורי נקודה m הנמצאת על הפרבולה, כך שאם תחברו את הנקודה m עם הנקודות b ו-e, יתקבל משולש ששטחו גדול מהשטח של משולש dbE. כלומר, אנחנו רוצים שטח שיהיה גדול יותר מהמשולש שהיה קודם. אוקיי, אז b ו-e זה אומר, אנחנו לוקחים את אותה צלע, ואנחנו רוצים לבחור m כלשהו, כך שהשטח יהיה גדול יותר. אז סך הכל אנחנו צריכים שה-y של m יהיה גדול יותר משלוש. ואפשר כמובן לקחת את נקודת המקסימום, זה יהיה די פשוט מי שרוצה, או כל מספר אחר ש... אתם יכולים. עכשיו כדי לא לסבך את העניינים ולהתחיל לחשב נקודה יותר מורכבת אתם פשוט יכולים לקחת את המקסימום זה נראה לי יהיה הכי מהיר והכי פשוט. בואו נחפש מה היה לנו הקודקוד אם תשימו לב כאן 1.4 היה הקודקוד אז בואו נציין גם כאן שזה 1.4 אז נכתוב אבחר את m, קודקוד הפרבולה, 1.4 ואז הגובה ל-b e יהיה 4, ה-y של m, y של m ששווה ל-4 ולכן אפשר ממש לחשב כדי לא להסביר יותר מדי, אז זה יהיה שטח של משולש m,b,e, זה יהיה b,e, שחישבנו, זה היה 2.5, כפול ה-y של m חלקי 2. אז 2.5 כפול 4 חלקי 2 נותן לנו 5. וזה כמובן יהיה גדול. משטח משולש DBE. וזה נימוק שאתם אמורים לקבל עליו את כל הנקודות. קחו כמה שניות ודאו שכל התרגיל הזה מובן לכם לחלוטין ונתקדם לתרגיל הבא. ואני אשמח uh, לשמוע מכל הצופים uh, תגובה בתחתית uh, הסרטון, איך היה הסרטון ואם הכל ברור ואיך הקצב.